יחידת העפיפונים בעזה הודיעה במהלך מסיבת עיתונאים שקיימה בשעות הצהריים על כוונתה להפריח מחר 5,000 עפיפוני נפץ מהגזרות השונות ברצועת עזה שיגיעו לטווח של 40 קילומטרים בתוך שטח ישראל. כתבנו לענייני ערבים אסף גיבור, בחמאס נחושים להוציא לפועל את התוכנית השאפתנית הזאת. כן, הם מכנסים במסיבת עיתונאים כפי שציינת ומדברים על מצור של אש שהם יטילו על תושבי עוטף עזה. אם אנחנו נמצאים במצור, אם ישראל עושה לנו מצור, אז גם לתושבי עוטף עזה יהיה גם כן מצור, מצור של אש. ומדברים על העפיפונים המחודשים יותר, המשופרים יותר, שיכולים להגיע לטווח של עד 40 קילומטרים, וגם הבלונים שאנחנו ראינו שהיו היום ליד נתיבות. הפיתוח שלהם הוא עפיפונים יותר גדולים, שיכולים לשאת בעצם משקלים יותר כבדים, וגם מטעני נפץ כאלה, מטענים שהם נוחתים ובמגע מתפוצצים, ולכן יש הנחיה של לכל צוותי הכיבוי אש וצוותי התצפית של אותם עפיפונים שלא להתקרב לאותם מטעני נפץ ולחכות לאותם חבלנים בשביל שיפרקו את המטעני נפץ האלה, אבל בהחלט ניסיון של חמאס לאתגר שוב פעם את ישראל, 5,000 עפיפונים ובעיונת התבירה. עוד יום שישי מתוח. ראש הממשלה נתניהו פורס את מפת האיומים על ישראל בכנס שרי ביטחון הפנים, הוא מזהיר מפני איום הרחפנים ואף מפני התבססות דאש בסיני. הכתבה של נועם אמיר. התבטאות חריגה היום של ראש הממשלה בנימין נתניהו שופכת אור לראשונה על מעורבותה של ישראל בכל הקשור לסיוע למצרים במלחמתה מול דאש בסיני. ISIS is trying to establish another base, principally a state here in the Sinai, and I think that we're all aware of the fact how important that is not only for Egypt but for all of us to make sure that doesn't happen, and we're making sure it doesn't happen. ראש הממשלה הופיע הבוקר בכנס שרי הביטחון פנים, אותו יזם השר גלעד ארדן, התייחס למדיניות מערכת הביטחון בזירות הנוספות. נתניהו הבהיר שוב, ישראל לא תאפשר לאיראן להביא לוחמים לגבול ברמת הגולן. As Iran is trying to colonize Syria militarily with an expressed goal of attacking Israel, destroying Israel, one of the tools that it wants to use is 80,000 militant Shiites. That's what they're trying to put in here, and obviously we're not going to let them do it. נתניהו גם הביע חשש כבד מהמציאות בעוטף עזה, ואמר כי איום הרחפנים הוא איום ממשי ומדאיג. That's a nightmare. You don't need vast state apparatus. You don't need the foreign intelligence services of superpowers. You don't need anything. You need this $50 contraption and 5 kilos of TNT attached to it, and you can sit in Chevy Chase and get to the White House. גם שר הביטחון אביגדור ליברמן התייחס היום לאימות מול חמאס. בריאיון בפורום בר אילן קרא ליברמן פעם נוספת לאזרחי עזה להפיל את השלטון. אי אפשר להפיל את זה מבחוץ, וכל הניסיונות שלנו להמליך מלכים תמיד נכשלנו. אתה חייב להגיע למצב שהאוכלוסיית עזה תפיל את שלטון חמאס.